ועכשיו ממש לפני סיום, קפיצה לגן עדן, שלא תגידו שאנחנו לא מפנקים פה, סיישל ומאוריציוס מוכרים כחופים מהיפים בעולם. חול לבן, מי טורקיז, נראה כמו גלויה, אבל מעבר לריזורטים ולבטן גב, שני היעדים הללו מציעים גם טבע פראי, אטרקציות ופעילויות ימיות מפתיעות, ומצטרפת אלינו מי שהביא את הגן עדן הזה לישראלים, או בעצם יותר נכון את הישראלים לגן עדן, נכון? אז אנחנו מארחים את מנכ"לית והבעלים של ספיריט הפקות עולם, טלי יתיב, שלום, ברוכה הבאה. אז הנה, אנחנו בישראל שלנו, אבל בעצם את אומרת, היעדים האלה, סיישל ומאוריציוס, הם חלומיים, אבל הם מאוד מאוד שונים גם אחד מהשני. הם מאוד שונים, כן. סיישל היא יותר חופים וג'ונגלים, תרבות של אנשים יותר באוריינטציה אפריקאית. מאוריציוס היא יותר הודית, יותר קרובה לסרי לנקה, יותר הם אינדים, פה הם קתולים. זאת אומרת, גם מבחינת הנוף האנושי יש שוני, וגם מבחינת הנוף עצמו. סיישל היא הרבה יותר בתולית, היא חופים, 90,000 תושבים על 150 איים. לעומת מאוריציוס, שזה ממש עם הרבה יותר אוכלוסייה, כן, יותר גדול צפוף, אחד, כן. מאוריציוס יש בה עיר גדולה למעשה, היא עיר יותר ממוסחרת, יש יותר מולים, יש יותר קניות, אנשים שמחפשים משהו שהוא הרבה יותר אורבני לפעמים תוך כדי. בדיוק, אז זה מאוריציוס. סיישל היא ממש בתולית, ויקטוריה היא פיצית, הכל קטן. קטן, אבל החופים הכי יפים, יערות גשם הכי יפים, אנשים מדהימים, קתולים, מאוד אוהבים את הישראלים. רגע, זו נקודה מאוד חשובה היום, כן? אוהבים אותנו יותר נניח אוהבים אותנו בשני היעדים. שזה מאוד מאוד חשוב. ושניהם מאוד אוהבים אותנו. זה שני יעדים שהם באמת לאורך כל המלחמה טסנו אליהם, ללא שום בעיה, קיבלו אותנו באהבה. סיישל אפילו עשו הפגנות פרו-ישראליות. זה מהיעדים שעדיין רואים בנו כוכבים וגיבורים. כן, עכשיו נגיד מבחינת חוויות, משפחה, ילדים, טיול רומנטי, מה היית ממליצה נגיד? שני היעדים מתאימים להכל. יש שם הכל, יש שם אם זה אומגות, אם זה טיולים שאפשר לעשות בטבע, פעילויות לילדים, ספורט ימי, הכל, כל מה שיש ביעד שהוא ים, וזה מאוד מאוד, מרגישים שם מאוד מאוד בטוח. שזה באמת מאוד חשוב. אז בואי נדבר רגע על מזג אוויר, נגיד, יש עונות, או בשונה מאצלנו. מזג אוויר חם כל השנה. בשניהם? בשניהם. אוקיי. מאוריציוס ביולי-אוגוסט יכול להיות טיפה יותר גשום. לעומת זאת, סיישל כל השנה זה אותו דבר, יעד טרופי, ולכן באמת אנשים באים לשם כל השנה. ומה יש במאוריציוס? אני לא הייתי בשניהם, אני מודה, אבל ככה, מה ההיילייטס? מאוריציוס יש בה המון פעילויות, יש שם מיני ספארי, יש שם הליכה עם אריות, יש שם הר גבוה שאפשר לעשות טרקים, יש שם המון הליכה, כאילו שאנשים הולכים פשוט, יש שם שדות קנה סוכר, אז אנשים הולכים לטיולים לראות את המעיינות, ויש שם מפלים ושדות, ג'ונגלים, הכל. אז נגיד יותר אולי טבע, יותר אקטיבי לעומת סיישל, אם אני מנסה ככה. כן, יש שם הרבה פעילויות אקסטרים, זאת אומרת, יש שם את האומגה הכי ארוכה בעולם, יש שם טיולי ג'יפים, טרקטורונים, המון פעילויות של אקסטרים, שבסיישל קצת פחות. למרות שיש את הזיפליין בסיישל, אבל זה יעד יותר לנוח, יותר מי שרוצה שקט וטבע פראי. יותר רגוע. תכף אני אשאל אתכם, תתאפקו, רק אני רוצה להגיע אחרי שכנעה אותי. כן, לא, אני אומרת, אדם בטח מחזיק את עצמו, אבל רגע. גם מפוזרת עליי שהיא אומרת אומגה ארוכה בעולם. כן. אבל לפני שאתה אורז, איך מגיעים לשם? זה הכי חשוב לשמוע. נכון. אז לסיישל יש טיסות ישירות לאורך כל השנה. בחגים אנחנו מתגברים את המטוסים, וממש אנחנו רואים חגים פסח פסח, חגי תשרי, חנוכה ויולי-אוגוסט, אבל כל השנה יש גם טיסה אחת שבועית. חוץ מזה, למאוריציוס אנחנו מפעילים טיסה ישירה של ספיריט, עם עצירה בסיישל, עצירת תדלוק וממשיכים בחגים בלבד. כל השאר זה דרך סיישל או דרך אבו דאבי או דובאי.
טוב, הנה אפשרויות פרוסות בפניכם, חברים, מה יאללה, החלטתם? אני רוצה גם, כן. בבקשה. יאללה, אני רוצה גם. יאללה. אבל אני חייבת להגיד, זה נשמע כמו סוג של תרופה. לפעמים, את יודעת, שמש, ויטמין D, את יכולה נכון. לישון יותר טוב. לא כולם יכולים, אבל מי שיכול, אנחנו ממליצים בחום. כמובן שזה לא באמת תרופה, אבל זה עושה טוב לנשמה, עושה טוב ואנחנו מאוד לנשמה. בעד. אני רוצה שתרשמי לי בבקשה, נשמח בפתקה לי לגמרי, פתק מהרופאה. לגמרי. מה, טיולי עריות? מה קנה אותך? איפה לא, ככה? קודם כל הליכה עם לטפס על אריות. הר ולעשות אומגה למטה, זה נשמע לי כמו כיף לגמרי. חיים. וכל אחד מהיעדים האלה פשוט נשמע ונראה חלום. חלום. אנחנו טוב, אז נוציא מתי לשם, אנחנו- אנחנו מתי- בדיוק, אנחנו נוציא אנחנו לשם. נפתח יומנים. יאללה, כן. נפתח יומנים. עדיין. טוב, אני מזל תאומים, אז אני לא יודעת להחליט בין שניהם, יולי. אבל... יולי, תיסעי לסיישל. כן? כן. טוב, אין יאללה. בעיה. בסדר. אמרה טלי, כן. לנסוע לסיישל. יאללה. תודה רבה. תודה שיהיו רבה לנו רק לכם. חופשות- רק חופשות נעימות. אה, הטלוויזיה של ישראל. 12